בשכל ובהיגיון, רבותיי, לעם הזה שלנו, אמרתי לכם הרבה פעמים את הדברים של היעבץ, היעבץ, רבי יעקב עמדין בן צבי, יעבץ, הבן של החכם צבי, עליו השלום, היו גדולי עולם, הוא כותב בסידור שלו, הסידור של היעבץ, הוא כותב, חי ראשי, אני נשבע, שכל הניסים שהיו בעולם, הם קטנים ליד הנס הזה של האומה הקטנה הזאת, שחיה ומתקיימת בין 70 זאבים חשופי שיניים. כל שנייה שם זה קיים, זה נס שאין דוגמתו בעולם. תדעו לכם רבותיי, יום ולילה, המחשבה שלהם זה איך להעלים אותנו. שיבתם וקימתם מביטה, אני בנגינתם. אין חדשות בעולם רבותיי, בכל מקום שתרצו שלא מדברים על המדינה הקטנה הזאת, הנודניקית הזאת שקוראים לישראל. מתי בפעם האחרונה שמעתם חדשות על הודו? מישהו שמע? אתם יודעים כמה אנשים יש בהודו? כמעט כמו בסין. כמעט 1.5 מיליארד, מתקרבים לסין. מי שמע בפעם האחרונה חדשות על סין? יפן. רבותיי, אנחנו צוציקים במפה, תוסף, ומדינת ישראל עפה. במפה זה נקודה. וכל הזמן אנחנו מדוברים, ואנחנו שיחת היום בפי כל. יהודים, יהודים, ג'ו, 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 כולם הולכים למות. הלו, מה עשה להם את זה? אמרתי לכם פעם, כל העולם רוצה את מדינת ישראל. מה, חסר לכם מקומות? וכולם לא רוצים רק ישראל, רוצים את ירושלים. כולם לא רוצים קדושה, רוצים את הכותל המערבי. מה יש לכם שם? ותראו על הכותל המערבי, מסגד. ובר מינן השם יצילנו, יש שם גם כנסייה. כולם מנסים רבותיי להתחבר לעורק הראשי, לאמת. כי שקר, בלי אמת לא אוכל.